שמות קבוצות הכדורגל בישראל. רוב קבוצות הכדורגל בישראל נקראות על שם סמלים יהודיים או ארגונים ציוניים, הפועל, מכבי או בית"ר. מה המשמעות של השמות האלה? בית"ר, ראשי תיבות של ברית הנוער העברי על שם יוסף טרומפלדור. הייתה תנועת נוער ציונית שקמה בשנת 1923. הפועל הצעיר הייתה מפלגת פועלים ציונית בארץ ישראל, שנוסדה ב-1905. ב-1926 קם איגוד הספורט הפועל. מכבי, המכבים, החשמונאים, היו משפחת מלכים ששלטה בארץ ישראל בתקופת המרד ביוונים. יהודה המכבי עמד בראש המרד.